תותי, תותי, מה שוב נרדמת? תותי. תותי, את אמרת שאת תקומי, כבר פעמיים אני ניסיתי להעיר אותך ולא קמת. אני רוצה לישון רק עוד קצת. עוד קצת, אבל תותי, את רוצה ללכת לגן היום, נכון? אני יכולה לחלום על הגן. לחלום על הגן, אבל את רוצה ללכת לגן ולפגוש חברים וחברות ולשחק איתם, נכון? נכון. תותי, תותי, קומי, קומי חמודה, הנה אני אוציא לך את זה. ישנתי? ישנת מאוד חזק, מה זה בכלל? זה גרב של אבא שלי. גרב של אבא שלך? כן, היא נקייה. אל תדאגי. אבל זה מאוד נחמד, כי היא נותנת לי חושך, אז אני יכולה לישון טוב. נכון. בחושך אנחנו ישנים טוב. אבל תותי, את יודעת, נראה לי שאת מאוד עייפה אם את לא מצליחה להתעורר ככה. למה שלא תלכי לישון מוקדם יותר? אני לא אוהבת לישון מוקדם. זה משעמם לישון. משעמם לישון? כן. אני מרגישה שאני מפסידה. אני יכולה להבין, אנחנו לפעמים מרגישים ככה, נכון? שהיום נגמר, ועדיין יש לנו דברים שאנחנו רוצים להספיק לעשות, ושאנחנו סקרנים, נכון? אבל מאוד מאוד חשוב לנו לישון מוקדם. למה? קודם כל, תראי, את מאוד עייפה, קשה לך לקום. ואם אנחנו לא ישנים מספיק, אז אין לנו אנרגיה, ואנחנו מרגישים ככה עייפים, אנחנו צריכים מרץ כדי לשחק ולרוץ ולקפוץ, נכון? נכון. אני יודעת לרוץ ממש מהר. כמו סוסה. תגדן, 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 תגדן. יופי, תותי. נו, הנה, אני רואה שאת התעוררת. התעוררתי לגמרי. תותי. מה? תשמעי, אני מציעה שאת פשוט תשכבי לישון מוקדם יותר. בלילה המוח שלנו מפריש חומר שנקרא הורמון. ארמון? הורמון. זה הורמון שאחראי על הגדילה שלנו. אנחנו חייבים לישון טוב בלילה. ממש אנחנו בלילה גדלים. העצמות שלנו גדלות, השרירים שלנו גדלים. ההורמון הזה ממש מטפל בגוף שלנו. כן. הגוף שלנו בלילה מתנקה ומרפא את עצמו. זה מאוד מאוד חשוב לנו לישון טוב. באמת? כן. אבל לפעמים אני לא מצליחה ללכת לישון מוקדם. או שיש לי המון אנרגיה, או שאני לא מרגישה עייפה, או שאני נשכבת במיטה ואז אני לא נרדמת. זה מאוד תלוי מה עושים לפני. יש לנו עוד הורמון. מה זה הורמון בכלל? זה חומר כימי שהמוח שלנו מפריש אותו. או שהוא נותן פקודה לגוף להפריש אותו. והורמונים אחראים אצלנו בגוף על המון המון דברים, על המון תהליכים. כן? כן. והורמון השינה למשל נקרא מלטונין. מלפפונים? מלטונין. מלש קונקונים. מלטונין. מלטונין. נכון. והוא מופרש, את יודעת איך? איך? בערב, כשהשמש שוקעת ומתחיל חושך, אז העין שלנו קולטת שכבר נהיה חשוך, והיא מעבירה מסר למוח שעוד מעט הולכים לישון. ואז המוח מפריש את המלטונין, שגורם לנו להרגיש שאנחנו עייפים, ושאנחנו רוצים לישון, ואנחנו מתחילים לפהק. זה הכל אחראי המלפפונון? מלטונין, כן. ואם אנחנו למשל לפני השינה צופים במסכים כלשהם, אז במסכים יש הרבה אור, ואז העין שלנו לא מעבירה למוח את המסר שהגיע הזמן לישון, והמלטונין לא מופרש בזמן.
או, אז מה עושים בשביל שיבוא אלינו המשנושקונונים המתוקונים? המלטונין, מה שצריך לעשות, זה לעשות איזו פעילות רגועה, ככה שעה לפני השינה. למשל, לקרוא, להקריא ספר, או לשוחח. להתקלח, בטח, להתקלח. לצחצח, לצחצח שיניים, נכון. לנפח, לנפח? מה לנפח? לנפח בלון. לנפח בלון? בחלום. בחלום, אחר כך כשתרדמי, נכון, זה בטח אפשר. אני מאוד אוהבת מלפפונים ובלונים וחתולים. אוקיי, ולחלום חלומות נעימים. ולחלום חלומות נעימים, כולנו אוהבים, נכון? נכון. אז מה את אומרת? נראה לי שעכשיו את ממש ערנית ואת יכולה ללכת לגן. כן, כמובן. טוב, אז נתראה בערב. טוב. איזה סיפור תקריא לי היום, שרון? אולי סיפור על בלונים? כן, על בלונים ועל מלטונין. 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 בסדר. אז תגידי עכשיו שלום ולהתראות לילדים. שלום ולהתראות לקושקושונים. ביוש!